טוב, אז תרגול אחרון, תרגול 13 על דרגות הספק. זה בדרך כלל תרגול שקצת קשה לתפוס, אז תעשו לעקוב, ואם יש לכם שאלות אתם יכולים לשאול. אז קודם כל, מה המטרה של דרגות הספק? אז עד עכשיו למדנו על דרגות הגבר, ונניח היינו מסוגלים לייצר מגבר שיש לו הגבר פי מיליון, פי אלף, פי מאה אלף. אז נניח אני מכניס בכניסה 1 מיליוולט ויש לי הגבר פי אלף, אז אמור לצאת לי 1 וולט. עכשיו, אם אנחנו חושבים על זה, אז סווינג של 1 וולט, נניח ביציאה של common meter או common collector, זה כבר מזמן לא עוד קטן. ואז כל ההנחות שלנו כבר לא כל כך עובדות. ואף אחד לא מבטיח לנו שבאמת נצליח להוציא 1 וולט על העומס. אז בשביל זה יש דרגות הספק, שבעצם המטרה שלהם זה להיות הדרגות האלה מסוגלות להתמודד בעצם עם הפליטוד הגדולה ועם הספק גבוה ועם חום גבוה ובאמת למסור את ההספק הזה לעומס. אז זה מה שאמרתי. כן, סיגנלים שאינם מאוד קטן ולדאוג למסור את הספק גבוה לעומס ולדאוג לפיזור הספק, זה מבחינת חום. אוקיי? אנחנו נראה משהו טוב. אז אנחנו בקורס מדברים על שלושה סוגים של דרגות. אז יש לנו קלאס A, והדרגות מופרדות, זה נקרא זווית ההולכה. מה זה אומר? אז שימו לב, קלאס A, אז יש לנו טרנזיסטור שיש לו זרם DC קבוע, IDC, ואנחנו, בעצם הזרם AC הוא כזה, ככה שהזרם אף פעם לא נקטע. אוקיי? שימו לב שבעצם מקבלים הולכה מלאה לאורך כל המחזור של הסיגנל, ובגלל זה תטא שווה 360 מעלות, או שני פעמים. אז יש קלאס B, קלאס B זה בדיוק חצי זמן הולכה. 180, זאת אומרת, זווית ההולכה היא 180 מעלות, ושימו לב שהזרם הוא 0, אין זרם DC בכלל, ואז יש לנו זרם שעובד לחצי מחזור, וחצי מחזור אין כלום. זרם שעובד לחצי מחזור ואין כלום. אוקיי, ורשום לי פה הערה, אנחנו מדברים על טרנזיסטור בודד. בשביל להניח למסור זרם רציף לעומס, אנחנו נשתמש בשניים כאלה. אוקיי? כמובן זה גם עבור טרנזיסטור אחד. וגם זה, זו דרגת קלאס AB, שבעצם זווית ההולכה היא משהו בין 180 ל-360, אז יש קצת זרם DC, אוקיי? ועדיין יש לנו קיטרון, אבל יש לנו, אתם רואים, יש לנו פה הולכה, אבל כאן אנחנו חוצים את ה-180 מעלות, וככה כשאם נשתמש בזוג טרנזיסטורים, אז בעצם יש לנו קצת חפיפה בין החלק שזה יוליך לחלק שהמשלים שלו יוליך, ואז המעבר, נניח, בין טרנזיסטור אחד לשני, הוא יהיה חלק יותר. כן, אנחנו נראה דוגמאות לזה בהמשך. אז זה קלאס AB, כאשר זווית ההולכה היא בין 180 מעלות ל-360. רואים שזה קצת יותר מ-180 מעלות. אני מזכיר את הנוסחה לחישוב הספק, אז הספק ממוצע, אוקיי, זה לא רגעי, הספק הרגעי זה VT כפול IT בכל זמן מסוים. הספק ממוצע הוא 1 לחלק לזמן המחזור, כשרצים על זמן מחזור זה יכול להיות גם T0 על T ועוד T0, V כפול I, DT, זה הספק ממוצע. הספק על טרנזיסטור, נרשום את זה, הספק על טרנזיסטור, P של Q, שווה VCE של T כפול I, C של T. זה רגעי, וממוצע זה כמובן לדחוף את זה בתוך האינטגרל. ופיזור חום. אז זו סכמה, כי זה לא מעגל שטפול, זה לא באמת קשור למעגל שאנחנו נפתור, אבל זו סכמה שאנחנו משתמשים בשביל לראות איך מתפזר החום במעגל. אז מה זה אומר? אז PD זה הספק הממוצע, ממש בצומת, או ב-PN, ממש בסיליקון, ו-T זה טמפרטורה, ו-Theta זה התנגדות. אז אנחנו עושים מעין אנלוגיה לחוק אום, ואנחנו פותרים את זה אבל עם חום. אז מה זה אומר? אז אני יכול לרשום, לפי חוק אום, כאילו שנניח מה שווה TS, TS זה כאילו המתח כמו הטמפרטורה פה, אז היא שווה ל-TJ פחות PD כפול, תטא JC ועוד תטא CS. סגור סדר. אז שימו לב, זאת אומרת, בפועל רשמתי פה חוק אום, נכון? אתם יכולים להגיד שהמתח פה למה הוא שווה? למתח פה פחות הזרם שזורם על שני הנגדים. רק חשוב לשים את זה בקונטקסט, אנחנו מדברים ש-T זה טמפרטורה ו-Theta זה התנגדות לחום או מוליכות של חום, זה באחד חלקי. אז היחידות של T זה
זה תלוי ביחידות של תטא, כי תטא ינתו לכם. בואו נראה, היחידות של תטא זה יהיה רק רגע, כן, זה בצלזיוס לבט. אוקיי, ואתם רואים? זה הקשר בין הטמפרטורה להספק. אז אם אנחנו מכפילים את זה בהספק שמגיע בתור ה-I, אז אנחנו מקבלים טמפרטור בצלזיוס. אז מה עכשיו, אני רק אמור על המינוח, אז TJ זה הטמפרטורה בג'אנקשן, ממש בצומת PN, TC זה בקייס, הטמפרטורה במארז של הטרנזיסטור, TS זה הטמפרטורה בהיטסינק, מי שאי פעם ראה זה מתקן כזה שמגישים על הקייס בשביל לפזר חום בצורה טובה יותר, ו-TA זה הטמפרטורה באמביאנט, באטמוספיר, בסביבה. אז אנחנו רואים שם, בעצם הטמפרטורה הולכת ו... יורדת ככל שמתרחקים מהצומת עד סביבה, ושזה הגיוני, כי מאוד חם הטרנזיסטור עצמו, וככל שמתרחקים החוצה, הטמפרטורה יורדת. אז זה הביזור חום. זהו, אז אנחנו נתחיל את השאלה הראשונה. יש לנו דרגת A. אז זה המעגל שלנו, יש לנו פה, נכון, אתם מזהים פה איזה ראי זרם, שקוראים לזה ראי זרם. יש לנו V-in נכנס לטרנזיסטור הזה, ויש לי את העומס פה, שהמתח עליו מוגדר ככה, והזרמים מסומנים בתרגיל, I1, IC2 ו-IN. נתון שבטא שווה 100, VT 25 מיליוולט, VBON 07, VC זאת 02, אין לנו VRLY, וככה. יש יחס בין Q2 ל-Q3, אתם רואים שבעצם A2, השטח של A2 גדול פי 2, השטח של 2 גדול פי 5 מ של Q3, ויש לנו כניסה שהיא 8 וולט כפול קוסינוס אומגה T. שימו לב, זה לא עוד קטן. אז בסעיף א' שואלים, מהו VBE1 פה? עבור שני מתחי הכניסה הקיצוניים, פלוס מינוס 8 וולט באופן מדויק, מה ניתן להסיק מכך על מתח המוצא? אז בסעיף הזה, אני מזכיר, יש לנו כניסה שהיא פלוס מינוס 8 וולט, נכון? כי הקוסינוס הזה עובר מפלוס למינוס 1. אז אנחנו רוצים לראות מה יהיה שווה ה-VBE בצורה מדויקת, כאשר הסינוס הזה או ב-8 או במינוס 8. עכשיו אתם צריכים לעשות עכשיו סוויץ' מהאות קטן שאתם רגילים עליו, עכשיו אנחנו מתפקרים מאוד גדול, זה באמת, שימו לב שיש פה סווינג של 16 וולט, אבל אנחנו כאילו נפתור את זה כאילו כל נקודה בסינוס, יש, מה זה כאילו? זאת אומרת, כל נקודה בסינוס היא נקודת עבודה חדשה. כי זה מה שקורה, זה כבר לא עוד קטן. אז ברגע שזה עוד גדול, אנחנו יכולים כאילו להסתכל על נקודות אינדיבידואליות במהלך הסיגנל, ולחשב את נקודת העבודה, כאילו זה היה DC, במעגל. אז אנחנו נעשה את זה בהתחלה עם פלוס 8 ואז מינוס 8. אז אנחנו נניח שיש לי פה 8 וולט, כי אנחנו בקצה של הסינוס. אז אני הולך לעשות סדר 0, זה להניח שיש פה 0.7, ואז נעשה אינטרציות, נכון? אז השלב הראשון הוא לפתור מה קורה בראי. אז אני רוצה לראות כמה זרם יש לי בראי. אוקיי. אז זה פשוט, נכון? פה יש לי 0.7, פה אין לי כלום. אז יש לי פה 9.7 וולט. על 440 אום, זה הזרם שזורם ב-Q3. אז I3 יהיה שווה ל-VEE פחות VBE און, נחלק ל-R ref. פה. בואו נראה כמה זה יוצא לי, נראה לי 100 מיליאמפר. לא, סליחה, יוצא 21 מיליאמפר, זה הזרם ב-Q3, ועכשיו אנחנו יודעים שהזרם ב-Q2 צריך להיות גבוה פי 5, נכון? לפי היחס, לפי יחס השטחים, כי זה ראי. ולכן אנחנו נגיד שבקירוב IC2 שווה בערך 100 מיליאמפר. אוקיי, אז זה מצאנו. עכשיו הזרם הזה זורם ככה, וחלק
עכשיו, I1, נכון, אנחנו רואים ש-I1 הוא מספק את סך הזרם, חלק הולך לעומס, וחלק הולך ל-IC2. אנחנו יודעים לרשום ש-I1 שווה IL ועוד IC2. זה חשוב. אוקיי, אז אמרנו שנתחיל עם הסינוס שהוא פה נניח ב-8 וולט. אז אני הולך להגיד שבהתחלה יש לי 0.7, זה הסדר 0. אז 8 פחות 0.7, יש לי פה 7.3. אז אני יודע שכאן יש לי, רגע, מה הגודל של RL הוא 100 אום. אז אני יודע שפה יש לי 7.3 על 100 אום, ואני יודע ש-I1 הוא סכום של הזרם ב-RL ועוד IC2. אז אני ארשום ש... V-in את 8 וולט. אז אנחנו יודעים ש-V-out שווה 7.3 וולט, ולכן IE1 לפי ה-KCL הזה שווה ל-7.3 מחלק ל-100, ועוד הזרם שזורם כאן, שזה 100 מיליאמפר, ועוד IC2. זה יוצא 73 מיליאמפר, זה יוצא 100 מיליאמפר, ולכן שווה בסוף ל-173 מיליאמפר. אז מצאנו את הזרם בקירוב 0 דרך IE1. עכשיו אנחנו נשתמש בנוסחה. אנחנו יודעים ש-VBE שווה VT לן IC1 ו-IS1. נכון? כולכם זוכרים את זה? אז ככה אנחנו יכולים למצוא את VBE באיטרציה הראשונה, אחרי שאנחנו 0.7, ואנחנו מעדכנים את זה על ידי הזרם הזה. אוקיי, עד כדי IC ו-IE. אנחנו מקבלים באיטרציה הראשונה, בואו נראה. 0.76. אוקיי, עכשיו מה עושים? אז האיטרציה הבאה, אז עכשיו מניחים את המספר הזה. אז הולכים פה שוב 8 פחות, הפעם לא 0.7, הפעם 0.762. שוב יודעים מה הזרם שזורם דרך העומס, סוכרים את זה עם IC2, עושים את האיטרציה הבאה. אני אספר לכם שבאיטרציה הבאה אין עדכון גדול, ולכן אנחנו נשאר עם זה. מה קורה? עכשיו לעבור לצד השני, מה קורה כשהסינוס הוא במינוס 8? אז כשזה מינוס 8, אז כאן יש לי פה מינוס 8.7. עכשיו שימו לב שברגע שהמתח פה שלילי, אז הזרם על ה-RL הוא זורם לשם. נכון? הוא זורם ככה. ואז הוא מסתכם עם IE1, והופך להיות IC2. אז הפעם אני פשוט יכול להציב את RL, את IL שלילי. אז כאשר V-in במינוס 8 וולט, אז אנחנו יודעים ש-V-out שווה מינוס 8.7 וולט, ולכן IE1, אז למה הוא שווה? אז הוא שווה ל... אז אני אשתמש בזה. אז IL שווה מינוס 8.7 לחלק ל-100, ועוד זה ה-100 מיליאמפר של IC2. וזה יוצא לנו 12.7 מיליאמפר. שימו לב, זה משמעותי פחות זרם מאשר כשהיה 8 וולט, נכון? כי בעצם הפעם את רוב הזרם של IC2 אנחנו מקבלים מהרל, רוב הזרם מגיע מפה, וה-IE1 מספק רק חלק קטן מהזרם. אז זה מה שקיבלנו, אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות איטרציה אחת, אז VBE tag שווה VT לן IC1 ל-IS1. הפעם אנחנו נקבל 0.696. באיטרציה הבאה זה יוצא פחות או יותר אותו דבר, ולכן אנחנו נעצור פה. אז זה מה שרצינו למצוא בסעיף. למה זה עניין אותנו בכלל? אז אנחנו רוצים להוכיח שבעצם כאשר ה-V-in משתנה דרמטית, הוא משתנה בסך הכל ב-16 וולט, מ-0 ל-8 ואז ל-8, אז אני רוצה להיות מסוגל להגיד שהמוצר הוא פחות או יותר
עד כדי הכניסה פחות 0.7. עכשיו, זה לא היה נכון אם היינו מקבלים פה הפדל גדול, אבל מה קיבלנו? קיבלנו ש... קיבלנו ש... כאשר הסיגנל במקסימום ב-8, וכאשר הסיגנל במינימום ב-8, ההפרש בין ה-VBE'ים המדויקים הוא סביב 60 מיליבולט. אוקיי, ולכן, מהכתב והלאה, אני הולך להגיד שבעוד גדול, זה בסדר להגיד שה-VBE, כשהוא פתוח, נשאר 0.7. אוקיי, זה בעצם מה שרצינו להוכיח. אז זה היה בסעיף הזה. בסעיף ב', מה התחום מתחי המוצר ומתחי הכניסה עבורם כל הטרנזיסטורים במצב פעיל. אוקיי, אז עכשיו רוצים לדעת איזה מתחים בכניסה, מתישהו יקטעו איזה טרנזיסטור. אז צריך להסתכל על כל הטרנזיסטורים, לדעת מה התפקיד שלהם במעגל. אז Q3 אנחנו כבר רואים שהוא לעולם לא יקטע. נכון, אין שום דבר שיקרה פה שיכול להשפיע על הדבר הזה. הענף הזה הוא בלתי תלוי, ותמיד יזרום פה את ה-21 מיליאמפר האלה. כתוצאה מזה, ב-Q2 רוצה לזרום בערך 100 מיליאמפר. אז בואו, אנחנו נתחיל עם V-in, נניח שווה, לא יודע מה, 0, ונתחיל או לעלות למעלה או לעלות למטה, ונתחיל לראות למי אנחנו מפריעים. אז בואו נתחיל לרדת למטה דווקא. אז כש-V-in הוא 0, אז כאן יש מינוס 0.7, כלומר אנחנו רואים שהזרם הפעם יזרום לפה, נכון? וחלק יגיע מ-IE1, זה לפי ה-KCL שלך. אז אם אני יורד עוד ועוד ועוד ועוד, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיותר ויותר זרם מגיע מהאדמה דרך הראל למטה, נכון? כי זה יותר ויותר שלילי, ואז הזרם הזה עושה כך. מתי תהיה בעיה? מתי אנחנו נקטע מישהו? אנחנו יודעים ש-IE1 הוא מספק כאילו את ההפרש, כי הפעם זה IL פחות, נכון? כי הפעם זה מינוס. עכשיו, ברגע, אנחנו יכולים לראות שברגע ש-IL יהיה שווה ל-IC2, בסימן הפוך, כמה יישאר ל-IE1? נשאר לו 0. נכון? כי פה כתוב, כאן כתוב 100 מיליאמפר. אם ב-IL יהיה כתוב מינוס 100 מיליאמפר, כשהדבר הזה יהיה מינוס 10 וולט, אני חושב ש-10 וולט, מינוס 10 וולט, אז בעצם לא יעבור זרם ב-I1, זאת אומרת ש-I1 שווה 0, ולכן זה אומר קיטאון. אוקיי, ברגע שיש 0 זרם בטרנזיסטור, אנחנו חונקים אותו, זה אומר קיטאון. אז אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לרדת עד שפה יש 10 וולט, כי ברגע שיש שם, סליחה, מינוס 10 וולט. כי ברגע שיש פה מינוס 10 וולט, אז אנחנו פה מקבלים שהזרם יהיה מינוס 100 מיליאמפר, ועוד 100 מיליאמפר, אז I1 יהיה שווה 0, ולכן אם פה יש מינוס 10, כאן יש עוד 7, עוד 0.7, אז כאן יש מינוס 9.3. נכון? אז ה-V-in המינימלי, נשאור, V-in מינימום שווה מינוס 9.3 וולט. למה? כי אז יוצא ש-IL שווה 10. זה אומר ש-V-out שווה מינוס 10 וולט, ואז אומר ש-IL שווה מינוס 10 נחלק ל-100 ומינוס 100 מיליאמפר, וכתוצאה מזה IE1 שווה 0. קיטאון. אוקיי, אז ראינו שאנחנו יורדים למטה, אז אנחנו מסוגלים לקטוע את זה. מה שכחנו להסתכל עליו, Q2, אז הוא גם לא יכול, עד המתח פה, לא יכול לרדת עד הסוף למטה, למינוס כמה שאנחנו רוצים. שימו לב, כאן יש מינוס 10 וולט. צריך להיות, VC sat הוא 0.2, צריך להיות לפחות 0.2 על Q2, אז אנחנו מבינים שהמינימום שיכול להיות פה מבחינת המתח עבור Q2 הוא מינוס 10 ועוד 0.2, הוא מינוס 9.8. אוקיי? מינוס 9.8 זה המינימום שיכול להיות פה. אז קיבלנו מינימום אחר. עכשיו אנחנו רואים שזה על ידי, זה קיטאון ל-I1, לשון 1, כי זה היה, ו-V-in כאילו 2, אז הוא מינוס V-out, סליחה. וכשפה יש, אני רוצה לדבר במונחי V-in, אז כשפה יש מינוס 9.8, אז כאן יש עוד 0.7.
נכון? אז כמה זה 9-1? מקבלים ש-V in מינימום 2 שווה מינוס 9.1 וולט, תוצאה מזה V out שווה מינוס 9.8 וולט, וזה אומר לבעיה ל-Q2, נכון? כי אז בעצם אנחנו מגיעים בדיוק ל-VCSA. אז מי באמת המינימום? כמובן צריך להיות אחד משניהם, אז זה יהיה מינוס 9.1, נכון? כי ברגע שאנחנו יורדים למטה, יורדים למטה, מינוס 9.1 אנחנו מפריעים ל-Q2, אז אני לא יכול להמשיך, נכון? אז במינוס 9.1 אנחנו זה המקסימלי בהם, מינוס 9.1 זה בעצם התנאי האמיתי, זה נשאר נמצא, זה למתח מינימלי. מה לגבי מקסימלי? אז עכשיו אנחנו מבינים, אנחנו היינו באפס, ירדנו, ראינו למי אנחנו מפריעים, עכשיו אנחנו נעלה למעלה. אז עכשיו אני V עולה למעלה ולמעלה ולמעלה, אז כבר Q2 יורד מהפרק, נכון? לא, אנחנו לא יכולים להפריע, כי המתח פה רק עולה ועולה, אז ה-VCE שלו רק גדל. אוקיי? אנחנו נמשיך לעלות, אז ככל שהמתח פה הוא חיובי וגדול יותר, אז V out הוא חיובי, הזרם זורם דרך הרי לכיוון הזה, כמו בציור, והזרם ב-I1 הוא פשוט גדל, הוא מהווה הסכום בין הזרם הזה לזרם הזה. אם פה יש 100 מיליאמפר, ופה מתחיל להיות ועוד V-out לחלק ל-RL. נכון? וזה גדל וזה גדל וזה גדל. הזרם הזה מגיע מ-VCC, אין, זה לא זרם לא מוגבל, נכון? אז מבחינת זרם, בסופו של דבר שאנחנו לא מפריעים לאף אחד מהם. איפה יכולה להיות בעיה? ה-VCE של זה, זה Q1 לא רשמתי. אז ברגע שה-VC של Q1 יהיה 0.2, אז הוא בעצם נכנס לרוויה. אז מתי זה יקרה? אם זה 10, אז כשפה יהיה 9.8. ואז אנחנו יכולים להוסיף 0.7 ונקבל את V-in. נכון? כי מבחינת הזרמים לא הפרענו פה לאף אחד, כי הזרם פה רק גדל דרך העומס, זה נשאר קבוע. אז הסכום I1 הולך וגדל, זה בסדר כי VCC מספק את הזרם הזה. הבעיה תהיה כאשר הנקודה הזאת V-out תגיע ל-9.8 וולט. כי אז אנחנו מכניסים את Q1 לרוויה, אז V-in max זה שווה למה? 9.8 ועוד 0.7, אנחנו נקבל 10.5 וולט, כאן V-out שווה 9.8 וולט, וזה אומר שרוויה ל-Q1. אוקיי, ולכן מצאנו ש-V-in תלוי בין מינוס 9.1 ל-10.5. זה תחום המתחים שבהם המעגל עובד ושום דבר לא נכנס לקטעון או לרוויה. בסדר גמור. אחד.
בסדר. אוקיי, הכל בסדר. בסעיף הבא יש לנו את, ככה, לסעיף זה בלבד, RL שווה 50 אום, זה היה 100, עכשיו זה 50 אום. והאם מתח המוצא יהיה ללא עיוותים? מהו IC2 המינימלי? כך, כדי שבמתח המוצא לא נקבל עיוותים. אז עכשיו, בדקנו את תחומי המינימום והמקסימום בסעיף הקודם, תחומי המינימום והמקסימום של VIN. עכשיו שימו לב שהנתון ש-VIN הוא שווה 8 קוסינוס אומגה T, אז זה אומר שבעצם אנחנו בשום נקודה לא חצינו את זה, ויש פה הולכה שלמה. יש לכם, תמונות, יש לכם סרטוט בתרגול, אבל אפשר לראות שפשוט V-OUT הוא נשאר סינוס שמוליך לאורך כל הדרך ולא נקטע, כי ראינו ש-VIN לא חוצה את התחום. יכול להיות בין 8 למינוס 8, זה מה שמקבלים, וקיבלנו שהוא יכול להיות בין מינוס 9.1 ל-10.5. עכשיו בסעיף ג' אומרים ש-RL שווה 50 אום, ושואלים מה יקרה הפעם. אז... קלה, אני יכולה לשאול משהו? ודאי. לא ברור לי כל כך קונספטואלית איך זה שאנחנו בכניסת סינוס, אבל אנחנו מדברים מאוד גדול. מה זאת אומרת? סינוס של 8 וולט זה גדול? כאילו, למה החלטת שסינוס זה דבר קטן? הלו? רגע, המיקרופון שלי היה מחובל, לא שמתי לב. פשוט חשבתי שמדובר כאילו על כניסת AC. לא, מדובר רק כניסת AC. תנסי להסביר לי למה את חושבת ש-AC זה דבר קטן. בקיר יש לך... כנראה שזה טעות. אתה אומר שלא תמיד סינוס חייב להיות AC קטן, כמו שאני תופסת אותו. כן, יש לך בקיר, אם את מחברת את החשמל של... בקיר יש לך AC של 320 וולט. כן, אוקיי, בסדר. בסדר? בסדר. כן, כן, תבלבלתי, תודה. בסדר. טוב, אז עכשיו שינו את העומס ל-50 אום. אז בואו נעשה פה ככה, הפעם זה 50. ושואלים שוב מה התחום המתחים, והאם לקבל, לא לקבל עיוותים. האם לא לקבל עיוותים בפועל כשיש לנו פלוס מינוס 8 וולט. אז בואו נראה. אז בתחום העליון מרגיש לי שלא תהיה בעיה. כי מה קורה כשהעומס קטן? זאת אומרת שהזרם שהוא צורך גדול יותר בעבור אותו מתח. אז ראינו שכשאני מרים את המתח למעלה, מה שמסוכן, הדבר היחיד שמסוכן, שמשהו יקטע, זה שפה יהיה 9.8 וולט. נכון? כי אז Q1 נכנס לרוויה. אז כשאנחנו בין פלוס מינוס 8, אז אין בעיה, כי פה יש 8, פה יש 7.3. כאן יש זרם שהוא לא מעניין כרגע, אבל זה לא נקטע. אז נראה שבתחום העליון לא תהיה בעיה. בתחום התחתון, פה אנחנו מתחילים להיכנס לבעיה. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שהפעם... בואו נראה, כשאני שם פה מינוס 8, אז כאן יש מינוס 8.7, והפעם המינוס 8.7 האלה נופלים על 50 אום. כמה זרם זה יוצא? בואו נראה. סבב, אז יוצא מינוס 174 מילי אמפר. זה אומר שהפעם, כאשר אני ארשום את זה פה, כאשר V-in הוא במינוס 8 וולט, אנחנו מקבלים ש-V-out שווה מינוס 8.7 וולט, ו-IL שווה מינוס 8.7 לחלק ב-50, ומינוס 174 מיליאמפר. עכשיו אני מזכיר לכם ש-IE1 שווה לסכום של IL ועוד IC2. זה 100 מיליאמפר. עכשיו זה שווה מינוס 174. האם הזרם של האמיטר יכול להיות של I1 יכול להיות שלילי? כולכם עונים? לא, זה לא יכול להיות. אז מה אנחנו מגלים? אנחנו מגלים שאנחנו לא נצליח להגיע ל-VIN שווה מינוס 8, כי הרבה לפני כאן יהיה איזה מתח שפחות 0.7, ומה סף? מתי אנחנו ניקטע? אז זה בתנאי הקודם, ראינו ברגע שפה יש מינוס 100 מיליאמפר, אז כולם זורמים לפה, ו-I1
שווה 0, נכון? אז אנחנו צריכים לראות. עכשיו, בגלל שיש שם 50 אום זה נוח, אז מתי אנחנו נשאל? אנחנו נשאל מתי? IL. נכון, מתי הוא שווה ל-100 מיליאם, למינוס 100 מיליאמפר, ובגלל שזה 50 אום זה קל, אנחנו נראה שזה מינוס 5 וולט. אז כאשר V out שווה מינוס 5 וולט, זה גוזר של... זה גוזר ש-IL שווה מינוס 100 מיליאמפר, ו-VIN שווה, ועוד 0.7 שווה מינוס 4, 3 וולט. אוקיי? אז אנחנו רואים שכאשר VIN שווה מינוס 4.3, VR שווה מינוס 5, ואז ככה, יש בעומס מינוס 100 מיליאמפר, ו-I1 שווה בדיוק 0. אז זו הנקודה שבה I1 נקטע, אז בעצם כש-RL שווה 50 אום, אנחנו כבר לא נוכל לקבל סיגנל שהוא מוליך את כל המחזור. אז אני אצייר איך זה נראה. אז זה חשב כפי שציירתי. אז פעם שעברה, הדבר הזה היה ככה, זה היה V-out. אז אמרנו זה עד כדי 0.7 ולא היה קטיעה. אז זה 7.3, וזה מינוס 8.7. זה המתח במוצר, נכון? איך עכשיו זה ייראה? אז עכשיו... אז עכשיו אנחנו יודעים שבגבול העליון לא מצאנו שום בעיה, אז אנחנו נהיה מסוגלים לעלות עד 7.3. וראינו שברגע שאנחנו יורדים למינוס 4.3, זאת אומרת שפה יש מינוס 5, וכל הזרם הזה נמשך, והדבר הזה נקטע. אז אנחנו ניתקע במינוס 5, נכון? כי ברגע שזה קטוע, אז V-out שווה 0 פחות 100 מיליאמפר כפול ה-50 אום האלה, זה מינוס 5. אז ברגע הכניסה מתחיל לרדת מתחת למינוס 4.3, המוצא לא משתנה, הוא נהיה כתום ומציג מינוס 5 וולט. אז יראה ככה. זה יתחיל פה, זה יהיה מינוס 5 וולט, זה יהיה משהו כזה. אוקיי, יכול להיות שזה לא יפה כמו שזה בתרגול, אבל זה מה שקורה. אוקיי, זה יהיה מתח המוצא, זה V-out. נכון, אז אנחנו ראינו שאין תנאי בגבול העליון, ולמטה במינוס, סליחה, זה מינוס 4, 3. לא, מינוס 5, סליחה, מינוס 5. נכון, אז במינוס 5 אנחנו נקבל קטימה, כי כל ה-100 מיליאמפר פשוט זורמים מהאדמה לפה, אז VR נשאר קבוע על מינוס 5 וולט. יש למישהו שאלות על זה? אחלה, אז בתרגול שלכם זה נראה בדיוק אותו דבר, וזה בסדר גמור. אחלה. יש עוד סוג אחד של גרף שאתם גם תתקלו בו במעבדה באלקטרוניקה 2, זה V-in וזה V-out, ככה מייצגים את הטווח הדינמי בעצם של המגבר שיש לנו. אז במקרה הראשון ראינו ש... המינימום והמקסימום היה רשום פה, הנה. אז במקרה הראשון היה בין מינוס 9.1 ל-10.5, אז מציירים את זה ככה. אז עושים פה, זה יהיה 10.5, זה יהיה מינוס 9.1, ככה. נכון, וזה נראה, זה היה ל-V-in או ל-V-out. זה היה ל-V-in, סליחה, טעות שלי. אז כאן אנחנו נסמן 10.5, וכאן אנחנו נסמן מינוס 9.1, והגרף הזה ייראה כך. נכון, הוא ליניארי בתחום הזה, ופה כבר אין שינוי במוצא. במקרה של ה-50 אום, אז ראינו שעדיין V-in יהיה ב-10.5, אבל בטווח העליון, אבל בטווח התחתון, יש לי רק מינוס 4.3. אז הדבר הזה ייראה משהו כזה. כל הפעם אנחנו נרד, יהיה לה חפיפה, אבל עכשיו תהיה קטימה הרבה קודם, כאשר זה, נקודה הזאת היא מינוס 4.3. כזה, שוב, זה גרף בסך הכל שמתאר את יחס בין V-in ל-V-out. כל עוד יש הולכה והכל בסדר, אתם רואים הוא ליניארי, V-in, V-out מגיב עד כדי 0.7 מ-V-in,
זה גרף ישר. ברגע שאנחנו מגיעים ל-V-in המקסימלי, אז אין שינוי ממוצע, כנ"ל פה. וההבדל ביניהם זה ל-100 אום וזה ל-50 אום, שיש קטימה מוקדמת יותר. אוקיי, סעיף ד', רוצים הספקים, בואו נראה. אוקיי, סעיף ד', מה הספק המתבזבז על העומס, הספק ההזנות והספק המתבזבז על Q1, מדברים על הספק הממוצע, ומהי הנצילות. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אוקיי, אז עכשיו חזרנו, עכשיו העומס השתנה בחזרה ל-100 אום. אז אנחנו זוכרים שבמקרה הזה אין לנו שום קטימה, נכון? הסיגנל מוליך באופן מושלם, ואנחנו צריכים לחשב את כל ההספקים. אז בואו נתחיל עם הספק על העומס. אז רוצים הספק ממוצע, אז אני מזכיר לכם שהספק ממוצע שווה 1 לחלק ל-T, אינטגרל מ-0 עד T, של V של T, מול I של T, מ-T. אז על העומס זה V-out ו-IL. אני ארשום את זה. אז P-L ממוצע שווה 1 לחלק ל-T, מ-0 עד T, ו-IL, אז זה V-out לחלק ל-RL, אז עכשיו נרשום פה V-out בריבוע לחלק ל-RL. זה V-out בריבוע של T לחלק ל-RL, אני מזכיר לכם שברגע שהעומס היה 100 אום, אין לנו שום קטימה, אז V-out הוא פשוט V-in פחות 0.7, הסכמנו על זה, והוכחנו גם בסעיף א', שבאמת זה יוצא כמעט 0.7 לאורך כל המחזור. אז זה שווה ל-V-in פחות 0.7, בריבוע לחלק ל-RL, כמובן עם האינטגרל, וזה שווה ל... בואו נעשה את זה, יוצא 1 לחלק ל... T כפול RL ואינטגרל מ-0 עד T. אז עכשיו אנחנו נפתח את זה, אז יוצא V בריבוע שזה A קוסינוס, נכון? זה 8 כפול קוסינוס, אז נשאר את זה כ-A את האמפליטודה, זה A בריבוע קוסינוס בריבוע אומגה T, זה זה, ואז יש לנו פחות 2 כפול 0.7 כפול A קוסינוס אומגה T ועוד 0.7 בריבוע, זהו, נכון? חלק ל-RL DT. אז זה הספק הממוצע על העומס. עכשיו אתם צריכים לדעת, ואני לא אוכיח ואתם מוזמנים לראות את זה בקלי קלות, אינטגרל על מחזור שלם של סינוס, זה אפס, אוקיי? הדבר הזה תמיד הולך לאפס, נכון? כי אני סוכם על השטח של סינוס או של קוסינוס, בסוף. סוכם על השטח הזה. אם קיים את זה שני מחזורים, תמיד נשאר אפס. אז אינטגרל על מחזור שלם של סינוס או קוסינוס, זה אפס. אז האיבר הזה הולך לאפס, ואנחנו נקבל את האינטגרל הזה, ועוד האינטגרל הזה, אוקיי? עכשיו, את הקוסינוס בריבוע אנחנו פותחים לחצי ועוד, חצי כפול 1 ועוד קוסינוס פעמיים הזווית, אז אנחנו נשארים שוב כל הדבר הזה, אני לא סגור אם זה קוסינוס או סינוס, אבל זה לא כזה משנה, אם מישהו זוכר הוא מוזמן להגיד לי את זה באודיו, אז הדבר הזה שוב נופל, נכון? כי זה שוב אינטגרל על קוסינוס, הפעם שני מחזורים. כלומר, בתדר כפול, הדבר הזה יצלח שני מחזורים, זה עדיין הולך לאפס. ואנחנו פשוט נקבל את התרומה של החצי. אז זה הולך להיות אינטגרל לקבוע, אז בסופו של דבר אנחנו נישאר עם... זה שווה ל... החצי והבא הזה מכפילים את זה ב-T, ואינטגרל מ-0 עד T, אז ה-T מתבטל, אנחנו בסוף נשארים עם... A
בריבוע מחלק לשני RL, זה החצי מהאינטגרל על הקוסינוס בריבוע, ה-A בריבוע יצא החוצה, ועוד, הדבר הזה, זה 0.7 בריבוע מחלק ל-RL. Okay, וזה שווה למה, נראה. יוצא 325 מילימטר. זה ההספק הממוצע על האורס. אחרי זה רצו את ההספק על Q1. אז אני מזכיר, אז הספק על טרנזיסטור זה VCE כפול IC. אז P Q1 שווה אינטגרל 1 לחלק T, אינטגרל מ-0 עד T של VCE כפול IC. עכשיו בואו נלך רגע לציור. אז אנחנו רואים ש... אנחנו נגיד ש-IC זה IE, אוקיי, זאת אומרת כדי אלפא, אז נעשה IE, אז IE הוא הסכום תמיד, IL ועוד הקבוע זה IC2, וה-VCE שלו זה VCC פחות VUP. אז אנחנו נרשום VCE יהיה VCC פחות VUP, VUP אנחנו נרשום אותו כבר V-in פחות 0.7, אז זה VCE כפול IC, ו-IC יהיה IL ועוד 100 מיליאמפר הקבועים של Q2. אז IL זה זה, זה V-out לחלק ל-RL, אז זה בעצם V-in פחות 0.7 לחלק ל-RL ועוד IC2. ככה. DT. אוקיי? עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות את הדבר הבא. אנחנו רואים שהאיבר הזה, ה-0.7 בריבוע, לעומת ה-A שהוא 8, אוקיי? אז הדבר הזה, התרומה שלו היא צניחה ביחס לזה. כן, כשהאמפליטוד הגדולה בעצם, אתם יכולים לבדוק את זה, כשהאמפליטוד הגדולה פה הוא 8 זה מספר יחסית גדול, לעומת ה-0.7, אז הדבר הזה זניח. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, במקום לעבוד קשה פה, וזה בסדר, זאת אומרת, אנחנו רוצים להסתדר עם המספרים, זה הזנחה לגיטימית, כל פעם שהולך להיות כתוב V-out, אני פשוט הולך להגיד שזה V-in. כן, אני הולך להזניח את הפחות 0.7 הזה, כן, כי אנחנו רואים שזה לא, אין הבדל גדול בתרומה. אז בואו נראה מה יוצא לנו מפה. אז ככה, אז VCC יוכפל בקוסינוס, זה אינטגרל על מחזור שלם, אז זה ילך, נכון? אנחנו נקבל, כן נקבל פה תרומה קבועה של VCC כפול IC2, זה אנחנו נעשה את זה, זה יוצא VCC IC2, זה יצא החוצה, אז התרומה של VCC בהכפלות עשינו. אוקיי? Okay. יש גם VCC כפול 0.7, אבל את זה אנחנו מזניחים. אוקיי, ו-VCC כפול IC2 יוצאים החוץ עכשיו, זה, אז זה כפול זה, זה בדיוק האינטגרל, נכון? זה בדיוק V-out בריבוע לחלק ל-RL, זה יש לנו אותו. שימו לב לסימן, זה פחות. עוד יוצא מינוס ה-PL ממוצע. נכון? כי זה בדיוק מינוס מה שרשום פה. והדבר הזה, כפול IC2, זה שוב אינטגרל על קוסינוס, נכון? כי בין קוסינוס, אז גם זה נופל. ולכן אנחנו נשארים בקירוב טוב רק עם זה, שזה שווה ל... שווה ל-IC2 כפול VCC פחות A בריבוע לחלק ל... לי רשום RL, אבל זה נראה לי טעות, זה אמור להיות שני RL. מישהו יש תרגול פתוח ויכול להגיד לי מה כתוב לו? אוקיי,
לנו רשום שתי ארן. פה שני ארן? כן. כן? סבבה, זה, זה הגיוני, כי זה בדיוק מה שעשינו קודם, השניים יצא בריבוע. אז זה יוצא מספר כלשהו, זה יוצא 674 מילי ועד. כמובן הזנחנו את ה-0.7. תשימו לב שהמספר הזה בסך הכל נראה, החישוב הזה נראה הגיוני. אוקיי, אנחנו רואים מה ההספק שמתבזבז על הטרנזיסטור. אוקיי, שכאילו מתבזבז על החום של הטרנזיסטור. אז מה, מה יצא? יצא שזה ההספק שנותן הספק VCC, פחות ההספק שנופל על העומס. זה בסך הכל הגיוני, מה ההספק שמתבזבז על Q1? אז Q1 מספק לעומס על ידי VCC, ו-VCC נותן גם זרם קבוע IC2, אנחנו אומרים זה מה שהספק הזה נתן פחות מה שהלך לעומס, זה מה שנשאר והדבר האחרון שרוצים זה את הספק ההזנות, זאת אומרת בעצם את הספק של המקורות. אז אנחנו צריכים לעבור מקור מקור ולהכפיל אותו בזרם שלו. אז אנחנו נעבור ונעשה ככה, אנחנו נגיד שהספק של ההזנות תהיה זה VEE. אז יהיה VEE כפול I3. איזה קבוע, נכון? הוא לא משתנה בזמן, אז גם הממוצע נשאר אותו דבר. VEE כפול I3. ועוד VEE כפול IE2, זה ההזנה התחתונה, ועוד VCC כפול הזרם שנמשך מ-VCC. אז בואו נרשום את זה. אז ES נקרא לזה, שווה ל-1 לחלק ל-T בגלל מ-0 עד T. עכשיו אמרנו לעבור על ההזנות. אז יהיה פה VEE אז כפול, זה היה לנו את הזרם הקבוע IRF ועוד הזרם הקבוע של IE2. אז זה לא משתנה בזמן, אז זה יצא החוצה. ועוד VCC כפול, כפול הזרם שעובר דרך. עכשיו, מה הזרם שעובר דרך VCC? אז אני מזכיר לכם שזה בסוף זה הזרם שעובר בטרנזיסטור, בואו נזה זה. זה הזרם של Q1, וראינו אותו, זה הסכום, זה בעצם IL ועוד IC2. ו-IL אנחנו יודעים אותו, אנחנו יודעים שכבר זה בערך VIN לחלק ל-RL, נכון? הזדחתי ב-0.7, ועוד IC2. אז בוא נראה, זה יוצא החוצה כי זה קבוע, זה יוצא החוצה כי זה גם קבוע, והדבר הזה הולך לאפס, נכון? כי VIN הוא סינוס, והדבר הזה זה מחזור, זה אינטגרל למחזור, אז האיבר הזה הולך לאפס, אנחנו נשאר רק עם התרומות קבועות, אז זה שווה בסך הכל ל-VEE כפול IRF ועוד IE2 ועוד VCC כפול IC2. מה הצדקנו? כן, זה יוצא 2.2. עכשיו שימו לב שאנחנו לא נקבל, אנחנו נקבל שההספק של ההזנות 2.2 ועד הוא יותר גדול מההספק על Q1 ועל העומס. זאת אומרת, אנחנו רואה, אולי אתם יכולים לשאול רגע איפה, השימור הספק פה, אבל אתם צריכים לזכור שההספק שנופל על זה ועל זה, זה לא כל ההספק במעגל, נכון? כי ההספק, חלק מההספק נופל גם על Q2 ועל Q3. ולכן ההספק הכולל, ההספק ההזנות זה ההספק הכולל במעגל שסופק. אז 2.2 ואט, זה יותר גדול מהסכום של Q1 ו-PL, של Q1 ושל L, כי יש עוד טרנזיסטורים שמתבזבז עליהם ספק, אז זה זה. ואז הנצילות, מוגדרת להיות את ה... מוגדרת להיות PL מחלק ל-PS. איזה גודל שאומר כמה קשה עבדו ההזנות בשביל לספק ספק לעומס, נכון? ספק שמתבזבז על העומס, ספק שאנחנו מעוניינים בו, מחלק לספק ששילמנו מההזנות. זה שזה יוצא שווה ל...
14.6%, וזה מספר שהוא יחסית נמוך, וזה התשלום שאנחנו משלמים על דרגת ספק A. אומנם היא מוליכה לאורך כל המחזור, אין עיבותים, אין שום דבר, ומה אנחנו משלמים? משלמים בזרם ניסי קבוע, ולכן PS הוא גדול והנצילות היא נמוכה. בסעיף A עכשיו זה שאלה על פיזור חום. אז אני אקראי, כתוב כעת, נתון ל-Q1 מקדם טרמי כלשהו, כתוב תטא JA שווה ל-150 צלזיוס לבד. בהינתן עוד כניסה, עוד הכניסה של נתון, שזה A קוסינוס אומגה T, מה טמפרטורת הסביבה המקסימלית והמותר להפעיל את המגבר, כך שטמפרטורת הצומת של Q1 לא תעלה על 150 מעלות. אז T J max שווה 150 מעלות. ניתן להניח כי הסיגנל מהיר מספיק כך שהטמפרטורה תעקוב אחרי הספק הממוצע. זאת אומרת שהטמפרטורה לא עוקבת אחרי הספק הרגעי כל רגע בסינוס, הטמפרטורה עוקבת אחרי הספק הממוצע שהוא קבוע. ושואלים מה טמפרטורת הסביבה המקסימלית והמותר להפעיל את המגבר. אז איך זה נראה? אז אני מזכיר לכם שאנחנו מציירים סכמה כזו, זה T, J, והפעם נתנו לנו הנגד הכולל, סכום ההתנגדות הטרמית, מ-J עד A, מ-Junction עד ה-Ambit. אז יש לי פשוט פה נגד אחד ככה, זה T, A, וזה Theta, J, A, וזה P, ספק, שם מבזבז, על הטרנזיסטור, אנחנו רוצים לראות לגבי Q1, זה מה ששאלים. אז שימו לב שרוצים שהטמפרטורה המקסימלית בצומת היא 150 מעלות. וזה ההגדרה של היצרן. אתם לא יכולים להעביר שם ספק שיוביל יותר מ-150 מעלות בצומת. אז אנחנו יודעים שיש איזו טמפרטורת סביבה מקסימלית כלשהי, ככה שבהינתן ספק שעובר על Q1, אנחנו נעשה יכולים לרשום פשוט ש-TJ הרי, TJ, שווה ל-TA ועוד PD כפול תטא JA. נכון, זה לפי כאילו החוק אום שאנחנו עושים. אז אנחנו רואים שאם TA יהיה גבוה מדי, וההספק נתון לנו, אנחנו יודעים, אם חישבנו את ההספק על Q1, כי יש לנו כניסה מסוימת של 8 וולט, אז אנחנו יכולים לדרוש עכשיו, נדרוש שוויון ל-150 מעלות, נכון? וזה אומר שפה כתוב 150 גם, אז ב-PD אנחנו יודעים אותו, אז אנחנו יכולים לחלץ, שאלו מה טמפרטורה הסביבה המקסימלית, אז TA שווה ל-150, ואנחנו מוציאים אותו משותף, 1 מינוס PD. נכון, זאת תהיה טמפרטורת הסביבה המקסימלית שבה ניתן להפעיל את המגבר בהינתן האספק שכבר חישבנו על Q1. עכשיו PD יצא לנו, זה הספק הממוצע על Q1 יצא 674 מילי וואט, אז זה בוואט, הדבר הזה הוא בוואט בצלזיוס, זה פה כתוב 0.674 וזה יוצא בערך
50 מעלות צלזיוס. אוקיי. אז אני אומר שוב, אנחנו, הוגדר לנו טמפרטורת הצומת המקסימלית שיכולה להיות, האספקט הוא נתון, כאילו הזרם בדבר הזה הוא נתון, בהינתן שיש לנו תפיסה של 8 וולט, ואז שואלים מה טמפרטורת הסביבה המקסימלית, אז אנחנו רואים שעבור 50 מעלות, כאן עובר נניח 0.6 וואט, כפול הדבר הזה, כן, ואז נקבל, יהיה פה בדיוק 150 מעלות, זה הטמפרטורת הסביבה המקסימלית, אתם רואים שאתם לא יכולים להפעיל את המגבר הזה בסביבה, טמפרטורת סביבה שעולה על 50 מעלות. בסעיף הבא שואלים, האם התוצאה הזאת משתנה כאשר אין סיגנל כניסה? הפעם הדבר הזה רגע, במה נתון? זה נראה לי המוצא ב-0, כן. אז פה יהיה 0.7. עכשיו שואלים, האם יש שינוי בטמפרטורה? אז אינטואיטיבית רצו להגיד, כאילו, אוקיי, עכשיו אין סיגנל כניסה, המגבר יעבוד פחות קשה, נכון? ועושה רושם שהדבר הזה לא ישתנה. אממה, כאשר אין סיגנל כניסה, אז פה, דרך העומס, אני רק אבדל שבאמת רוצים ש-VR שווה 0, נראה לי הגיוני בסך הכל. כן, VR שווה 0. אז עכשיו, אין סיגנל כניסה, בעומס לא עובר בכלל זרם, בהספק הכולל יהיה פשוט VEE כפול סכום הזרמים, ועוד VCC כפול הזרם הזה. נכון? אז הפעם, רגע, VIN שווה פשוט 0.7, הוא לא משתנה בזמן, ולכן VOUT שווה 0, והספק על Q1, שזה מה שמעניין אותנו, במה הטמפרטורה, אז הספק על Q1 יהיה כרגע אך ורק 10 כפול, זאת אומרת VCE, שזה 10, פחות זה, פחות זה, כפול הזרם שעובר דרכו, והזרם שעובר דרכו זה אך ורק הזרם IC2. פה לא עובד זרם, ולכן זה יהיה 10 כפול 100 מיליאמפר, אז זה יוצא לנו, זה 10 וולט, כפול 10 כפול 0.1, ואז מקבלים 1 וואט. שימו לב שקיבלנו פה אספק שהוא גבוה יותר מהאספק שכאילו כשהיה סיגנל כניסה, קיבלנו פה 0.67 וואט. כאשר אין סיגנל כניסה נקבל פה 1 וואט, ואם תציב פה 1, תקבלו 0. אוקיי? אז אתם רואים בעצם, גילינו פה שעברו דרגת A, אם אין סיגנל כניסה, הטרנזיסטור עובד הרבה יותר קשה, עובר דרכו 1 וואט, ובעצם הפעם התנאי ירד ל-0 מעלות. זאת אומרת, נניח, בחדר רגיל אתם לא יכולים להפעיל את המגבר הזה בלי סיגנל. אם אתם רוצים להפעיל אותו, חייב שיהיה סיגנל. אז זו הייתה שאלה אחת. טוב, בואו נמשיך. עד יש לנו את שאלה 2. זה ב-out. יש לנו שאלה חדשה, NV early, VCE, VBE אותו דבר, VT25 מילי, הבטא אותו דבר, וה-IS אותו דבר. שאלה ראשונה, מהו אופיין V-out ל-V-in? זוכרים את האופיין הזה שציירנו, שנראה משהו כזה? זה V-in, זה V-out, ושואלים מה האופיין עבור המעגל הזה, אז עכשיו אנחנו ננסה ביחד לפענח מה קורה. אז כרגיל נתחיל עם V-in שווה 0, נעלה, נרד, נראה מי פתוח, מי מוליך, לאן הולך הזרם וכן הלאה. בואו נניח שיש פה 0 וולט. בואו נעלה למעלה, שרירותית, נחליט ש-Q1 פתוח. אז אם כאן יש 0, כאן יש מינוס 0.7. אם כאן יש מינוס 0.7 על הנגד הרד, אז זה אומר שהזרם הזה הולך לפה. אבל הוא לא יכול ללכת לכאן, נכון? כי זרם עבור NPN יורד למטה, זה אומר שהוא צריך ללכת לפה. אז זה אומר שגם Q2 מוליך. אז אם כאן יש
מינוס 0.7, כאן אנחנו מאבדים עוד 0.7, אז כאן יש מינוס 1.4, אבל אמרנו שיש שם 0, אז זה לא יכול להיות. אוקיי? אולי ננסה מפה, אם כאן יש 0, כאן יש פלוס 0.7, זה PNP, אם כאן יש פלוס 0.7, זה אומר שהזרם הזה זורם למטה על הראל, וזה אומר שקים אחד מוליך. כמו שהזרם הזה, כי זרם לכיוון הזה לא יכול לבוא מ-Q2. זה אומר שקים אחד מוליך, זה אומר שאם פה יש 0.7, זה אומר שפה יש 1.4, אבל אמרנו שיש פה 0. אז זה לא יכול להיות. אז מרגיש לי שאולי כדאי שנחצה את ה-0.7. אז בואו נניח שיש פה 0.7 ועוד קצת. אז ברגע שיש פה 0.7 ועוד קצת, אז הדבר הזה, אנחנו נניח שהוא מוליך, אז כאן יש קצת מעל 0, וזה אז אומר שיש זרם על הרי לכיוון הזה, וזה בסדר. זה אומר שהזרם מסופק על ידי Q1, הוא עושה את הדבר הזה. וזה בסדר גמור. וזה אומר שאין זרם דרך Q2, אז זה בעצם אומר שרק Q1 מוליך. ככל שעולים 0.7 וממשיכים לעלות למעלה ולמעלה ולמעלה ולמעלה, האם מתישהו נצטרך לעצור? אז כש-Q1 ייכנס לרוויה, נכון? כשפה יהיה 9.8, אם פה יהיה 9.8 ועוד 0.7, אז נוריד, אז כאן יהיה 9.8, אז זה ייכנס לרוויה, אז אנחנו נפריע לו. אז מצאנו את הגבול העליון, מה לגבי התחתון? אז אמרנו ש-0 לא טוב, אז נרד למינוס 0.7. אז אם אנחנו יודעים מינוס 0.7 וקצת פחות, אז כאן אנחנו עושים פלוס 0.7, אז כאן יש משהו שהוא שלילי קצת. זאת אומרת שהזרם נמשך מהאדמה בכיוון הזה, והוא חייב לזרום ל-Q2, וזה בסדר, כי אמרנו שהוא מוליך. אז כל הזרם הזה מסופק על ידי Q2, וזה בסדר גמור. מתי יפריע לנו להמשיך לרדת? באותה נקודה שפה יהיה מינוס 9.8, אז כאן אנחנו נגיע ל-VC sat של Q2, ו-Q1 לא מוליך, ואז אנחנו נכניס את Q2 לרוויה. אז נראה לי שגילינו את האופיין. בין מינוס 0.7 ל-0.7 אין כלום, ואז אנחנו, יש אופיין ליניארי שעוקב עד כדי 0.7 אחרי הכניסה, ואז יש, אנחנו נכנסים לסטורציה, והמוצא יישאר קבוע. אז לסמל פה את V-out שהוא 9.8 וולט, וכאן שהוא מינוס 9.8, וכאן את מינוס 0.7, וכאן את 0.7. אז בחלק הזה הקו הוא ישר. אז בחלק הזה הקו הוא 0, ואז הוא עולה ליניארית עד שהוא נתקע פה, וגם פה הוא יורד ליניארית עד שהוא נתקע פה. אז זה האופיין V-in, V-out כפונקציה של V-in למעגל הזה. זה מעגל שהוא דרגת B. שימו לב שהגענו למסקנה שזה יולך חצי מחזור, וזה יולך חצי מחזור בדיוק. אין לנו זרם DC בכלל. נכון? כי אם אתה שם פה 0, אין זרם DC. זה כתוע, אין כלום. אז אתם זוכרים את הציור של הדרגת B, כל טרנזיסטור יש לו חצי מחזור. 2. נתון סיגנל כניסה 9 סינוס אומגה T. אז זה כתוב ש-V-in שווה 9 סינוס מה הספק על העומס, הספק ההזנות והספק המתבזבז על הטרנזיסטורים והנצילות. אוקיי, אז בואו נראה. אז נתחיל עם הספק על העומס. אז PL בממוצע שווה 1 לחלק T, 0 עד T, V out של T, מול IL של T, V T. וזה שווה ל... אז הגענו למסקנה ש-V-out הוא עד כדי V-in פחות 0.7. עכשיו, שימו לב שאנחנו נצטרך באינטגרל לעשות את המקטע הזה, את המקטע הזה ואת המקטע הזה. נכון? ה-V-in כלו בין פלוס מינוס 9, אז אנחנו לא נגיע לחלקים האלו. זאת אומרת, אנחנו ננוע כאן, פה. אנחנו לא נגיע לקצוות, כי V-in זה... קורה פה, לפני
9. נכון, זה קורה ב-9, 1. 9, 1? סליחה, לא, ב-10. סליחה, ב-10, 5. אז אנחנו לא נגיע לכיתרון. אז אנחנו נצטרך לעשות באינטגרל את החלק הזה, את החלק הזה ואת החלק הזה. עכשיו, בגלל שהחלק הזה, 1, 4, הוא קטן יחסית, הוא מצומצם יחסית לעומת שאר המקטע הזה, שימו לב, יש לנו פה עוד מ-0.7 עד 9, אז אנחנו הולכים להזניח אותו, אנחנו הולכים להגיד ש-V-in שווה ל-V-out. אז אנחנו נגיד שזה שווה ל-1 לחלק T, מ-0 עד T, של V-in של T, כפול IL, ש-IL זה V-out לחלק ל-RL, אז זה בעצם כאילו V-in בריבוע, לחלק ל... הזנחתי בעצם את הדבר הזה, וזה נקרא crossover distortion. כן, כי אנחנו ברגע שאתם עושים crossover לצד השני, למחזור החיובי או השלילי, יש איזה distortion, הסינוס נשאר כתום, הוא לא מגיב. אז זה האספק על העומס, וזה משהו שאנחנו מכירים, אנחנו מקבלים פה A בריבוע לחלק לשני RL. בואו נראה כמה זה יוצא. אוקיי. זה ההספק על העומס. עכשיו אנחנו רוצים הספק ה... עכשיו אנחנו רוצים הספק הזנות. אז אני מזכיר לכם, אנחנו צריכים לעבור כל ספק ולהכפיל את הערך שלו בערך מוחלט כפול הזרם שעובר לו. אבל גילינו ש... בכל חצי מחזור ספק אחר עובד. במחזור החיובי, VCC מספק את הזרם בערך Q1. במחזור השלילי, VEE מספק את הזרם בערך Q2. ולכן, הספק ההזנות יהיה... אז יהיה 1 לחלק ל-T, הפעם מ-0 עד חצי T. נכון? כי אנחנו עובדים רק במשך חצי מחזור עם כל ספק. וזה VEE בערך מוחלט. כפול IL, כי VE מספק את IL, שזה V-in לחלק ל-RL, וזה משהו לא מסתבר לי. בסדר, זה לא מתאפס כאן, אנחנו חצים אותו. אז זה שווה ל-1 לחלק ל-T, אינטגרל מ-0 על CT, אפשר להוציא חוצה VE, RL, ונקבל פה אינטגרל על A סינוס T, וזה יוצא לנו A כפול VCC, או סליחה, VED מחלק לפאי כפול RL. אוקיי, אחד לחלק לפאי זה מה שיוצא מהאינטגרל על החצי כזאת, אנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי, וזה שווה ל-286 מיליבאט. אז זה היה עבור VEE. עבור VCC אנחנו צריכים לעשות אותו דבר, אבל אין שום סיבה שמשהו ישתנה, נכון? זה שוב אינטגרל על החצי מחזור. VCC באורכו המוחלט שווה ל-VEE. הוא עדיין ניתן את IL שיהיה VE לחלק ל-RL. אז זה אותו דבר בדיוק, ולכן אנחנו יודעים שספק ההזנות הכולל זה 1, אז PS2 שווה ל-PS1, זאת אומרת זה עבור VEE, זה עבור VCC, ולכן PS total שווה פשוט פעמיים, שווה לשני A כפול VCC לחלק ל... אוקיי, מצאנו את הספק ההזנות. עכשיו צריך לעצור ולחשב את הספק על הטרנזיסטור, Q1 ו-Q2. אבל פה אנחנו יכולים לעצור רגע ולחשוב.
במעגל הזה אין עוד רכיבים. וחייב להיות כמובן שימור הספק. אז אנחנו רואים שאם לקחת הספק על הזנות, ונחסיר ממנו את הספק על העומס, בוודאות, בוודאות, נשאר עם הספק על Q1 ו-Q2. נכון, אין ברירה, אין עוד רכיבים במעגל. ולכן אנחנו יכולים להגיד ש-E PQ שווה ל-E S total פחות E L, וזה יוצא לפעמיים A VCC חלק ל-Pi RL פחות A בריבוע לחלק לשני RL. זה יוצא 168 מיליבט, ורצו את הנצילות, אז הנצילות בא כמובן ל-PL לחלק ל-PS, וזה יוצא 70%. וואו, זה נצילות טובה. אז זו נצילות שהיא קלאסית לדרגת B. במחיר יחסית קטן, ההזנות לא עובדות קשה מדי. למה? לא היה זרם DC קבוע. נכון? בדרגת A, כל הזמן זרם זרם, ואז כשהכנסנו סיגנל התחלנו להזיז אותו. אבל פה, אם אין כניסה, אין הספק בכלל. וההזנות עובדות חצי מחזור פה, וחצי מחזור פה, אף הזנה לא עובדת רצוף במשך המחזור. לכן קיבלנו נצילות שהיא גבוהה. באיזה מחיר? מה המחיר שאנחנו משלמים עליו? אז הסיגנל בפועל ייראה משהו כזה. אז הוא ייראה... אז יהיה איזו קטימה בהתחלה, ואז יהיה איזה סינוס, יהיה קצת קטימה, ואז ככה. נכון, החלק הזה זה הקרוס אובר דיסטנס. בעצם החלק שהמוצע זה V-out. זמן. ובחלק הזה, אוקיי? הוא פשוט פה לא מגיב, וזה ציור... כן, נעשה. נעשה. נכון, כאן... תעלה, אתה יכול להזמין. כן. סליחה, את קבוצת האינטגרל, למה זה נוצר בחצי T? למה, מה? את גבולות האינטגרל של... למה זה נוצר בחצי T? כן, כי במשך... כמה זמן מהמחזור מוליך הספק הזה? כן. בואי, אוקיי, את מבינה מה קורה במעגל? כן, כן. אוקיי, אז מסכימה איתי שכאשר V יהיה חיובי, אז Q1 עובד, נכון, וזורם זרם ככה. אוקיי, נכון. בחצי מחזור השלילי, Q2 עובד והזרם עובר ככה. אז V, כמה זמן מהמחזור הוא עובד? אז חצי. חצי, ו-VCC גם חצי. בסדר? תודה. אוקיי, איפה היינו? קיבלנו לצילות גבוהה ושילמנו בדיסטורשן. ועכשיו יש שאלה, אוקיי. אז עכשיו שואלים, מה ההספק המקסימלי שהתפתח על הטרנזיסטורים? רגע. אז נתון, אוקיי, נתון. שתטא JC שווה 25 צלזיוס לבט, תטא CA שווה 14 צלזיוס לבט. שואלים, מתח הכניסה הוא סינוס באמפליטודה כלשהי. הפעם הסינוס, בשאלה הזאת, הסינוס, אנחנו לא יודעים מה האמפליטודה, ואומרים שאין עיגודי קצה, זאת אומרת הוא מספיק קטן בשביל להישאר שאין קטימה בחלקים האלו, ומה טמפרטורת הסביבה המותרת, ככה שטמפרטורת הצומת קטנה מ-150 מעלות. אז דורשים ש-TJ קטן מ-150 מעלות, וכמובן אומרים שהטמפרטורה עוקבת אחרי הטמפרטורת הממוצעת, ולא הרגילית. ואמרו להניח ששני הטרנזיסטורים תורמים באותה מידה לחינוך.
גם נניח חשבו שהם נמצאים או באותו קייס, או שהם נמצאים אחד ליד השני, ואחד אחד מחמם בחצי מחזור, ואחד מחמם בחצי השני, אז הם תורמים ממוצע את אותו אדם. אוקיי, אז אנחנו עושים את הסכמה המוכרת הזאת, זה PB, זה TJ, אז יש לנו תטא מ-junction ל-case, זה T-case, ויש לנו מ-case ל-ambient, אז זהו, T-ambient. תטא JC, תטא C. עכשיו אנחנו יודעים ש-T, אנחנו נדרוש שוויון ל-150 מעלות, אנחנו נגיד שהוא שווה, למה הוא שווה? שווה ל-TA ועוד PB כפול תטא JC ועוד תטא CA שווה נדרוש ל-150 מעלות. פשוט מאוד, אבל נתון סינוס באמפליטודה כלשהי. Okay. עכשיו, זה אומר שבנוסחה הזו אני לא יודע מהו A. אז שאלו מה הטמפרטורה המקסימלית, ולכן אנחנו צריכים ללכת ל-worst case. המקרה שיש הכי הרבה אספקט על הטרנזיסטורים, זה הכי הרבה חום. אז מה אנחנו נעשה לביטוי הזה? נגזור ונשווה ל-0. זה ייתן לי את האמפליטודה, נגזור לפי A, זה ייתן את האמפליטודה המקסימלית שבה, את האמפליטודה שבה, סליחה, האספקט או המקסימום, ואז נשתמש בזה פה. אז נגזור זה פשוט, אז D PQ ל-DA שווה ל-2 מ-CC לחלק ל-Pi RL מינוס A לחלק ל-RL ונשווה את זה ל-0. אוקיי? אם נסדר את זה ועל שהאמפליטודה שמובילה להספק המקסימלי זה ראש A שווה לפעמיים VCC לחלק ל-Pi. זה יוצא 6.36. אז מצאנו את האמפליטודה שתורמת להספק המקסימלי, זה איך אנחנו נוציא בחזרה פה, נקבל את PQ, נציב את זה פה, זה נתון, זה נתון, זה אנחנו מחפשים, אוקיי? ומתקבלים. צריך כל זה להציב ולקבל מספר ומקבלים TA max שווה 71 מעלות. אוקיי, שאלות? לא? ונשאר לנו תרגיל, עוד תרגיל אחד שנספיק, נראה מה נספיק לעשות.
אוקיי, בסדר. אז ככה, אז זה השאלה האחרונה שככה חצי נספיק, חצי נספיק בתרגול הזה. אז בואו נראה רגע מה יש לנו. זה נראה מורכב, אבל זה לא נורא מורכב. אז זה הכניסה, יש לי פה איזה מגבר שרת, שאנחנו רואים, אנחנו כמובן עובדים עם משוב שלילי, אז אנחנו רואים שיש פה איזה דרך למוצא. זה המוצא שלנו, הוא מוגזר לפה, יש משוב שלילי. והדבר הזה, בעצם כל הדבר הזה, אני יכול להגיד לכם שכל התפקיד שלו הוא דרגת ההספק. אוקיי, אז, אז יש לנו פה איזה מעגל שנועד לתמוך ב-Q3 ו-Q4. Q3 ו-Q4 הם דרגת, הם ממש טרנזיסטורי ההספק שלי. אוקיי, והם, אפשר כבר לראות שהם בקונפיגורציה של דרגת B או דרגת AB. נכון, כי יש לי פה שניים, אז בטח אחד יעבוד במחזור החיובי, ואחד יעבוד במחזור שלילי, כמו שראינו קודם. והדבר הזה, יש לו בעצם תפקיד של לשמור את Q3 ו-Q4 פתוחים. זאת אומרת, לשמור אותם על סף הולכה, בשביל למנוע את ה-Crossover Distortion. מה שראינו בתרגיל הקודם, היינו צריכים שהכניסה תחלוף על פני ה-0.7, רק בשביל שהחברה האלה ייפתחו. אז עכשיו התפקיד של Q2 והנגדים האלה, פשוט להשאיר אותם, שבסך הכל יהיה פה 1-4, ואז זה אומר ש-Q3 ו-Q4 ממש מוכנים. יש בהם אולי זר ביסי מאוד קטן, אבל הם כבר פתוחים. ואז איך שיגיע סיגנל, כבר נתחיל לקבל הולכה. ולא יהיה את ה-Crossover Distortion, או שהוא יהיה מינימלי. אז אנחנו מתחילים בסעיף DC. נתון ש-IC2 שווה ל-IR3, הזרם הזה שווה לזרם הזה. ורוצים למצוא את הערך של R3, ככה שה-VCE של Q2 יהיה פעמיים ה-VBE שלו. אוקיי, רוצים, אז אני ארשום נתון ש-IC2 שווה ל-IR3, ודורשים ש-VCE2 יהיה שווה לפעמיים VBE2. אוקיי, וזה בדיוק מה שאמרתי שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו רוצים שהמתח פה בין שני ה-VBE'ים של Q3 ו-Q4 יהיה פעמיים ה-VBE שלו, שזה יהיה שני VBE. ובהינתן ש-IC2 שווה ל-IR3. אז זה ממש פשוט, כי אנחנו יודעים ש... אנחנו נניח שפה יש 0.7, נכון? אז אנחנו יודעים ש-R4 נתון לי, אז אני יודע כמה זרם עובר דרך R4. עכשיו ברגע שאני רוצה שה-VCE שלו, שזה המתח בין פה לפה, יהיה פעמיים VBE, אז זה בסך הכל מה שפה אני רוצה, שגם ייפול 0.7. נכון? זה כל מה שאני צריך. אז ברגע שאני מניח, אני מוצא את הזרם פה, ואני מניח שאין זרם בסיס, זאת אומרת שהזרם הזה זורם ככה. נכון? אז המתח הזה מפה, ה-VCE שאנחנו רוצים, VCE 2 שווה בערך בהזנחת זרם בסיס שווה ל-IR3 כפול R3 ועוד RR. אבל אנחנו יודעים ש-IR3 שווה ל-IR4 שווה ל-VBE on לחלק ל-R4. נכון, זה הזרם שזורם פה. זה יוצא לנו. זה נותן לנו 1 מיליאמפר, נכון? ומה שזה בעצם אומר זה, בדרישה די פשוטה, ש-R3 צריך להיות שווה ל-R4. כי ברגע שעובר דרכם אותו זרם, והם באותו גודל של התנגדות, אז נופל עליהם אותו מתח. אז אם פה נופל 0.7, ובתרגיל הזה ספציפית זה 0.6, אז אם פה נופל 0.6, גם פה נופל 0.6, וה-VCE שלנו הוא פעמיים VB. אז מכאן אפשר לדרוש R4 שווה ל-R3. זה היה ממש פשוט. בסעיף ב' רוצים למצוא דרכי R5 ו-R1, ככה ש-V-Out שווה 0. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נניח ש-V-Out שווה 0, ונראה מה זה גוזר, ואז נמצא את R1 ו-R5. אז זה V-Out.
אז זה 0. אוקיי, אז אין זרם דרך העומס, Q3 ו-Q4 לא עובדים. זאת אומרת, לא עובדים, סליחה, הם פשוט לא מספקים זרם לעומס. כי ראינו שאחר יש להם פה 1-4, אז אולי יש בהם קצת זרם. אז כאן יש 0, אז כאן יש מינוס 0.7, נכון? אז אני כבר יודע מה הפרש המתחים על R5. זה מינוס 0.7 פחות מינוס VCC. מה לגבי, אם אני יודע את הזרם, אני יודע מה צריך להיות הערך שם. אז כמה זרם עובר דרך R5? שימו לב ששוב, בהזרחת זרם הבסיס של Q4, אני יודע שהזרם של Q2 והזרם של R4 מסתכמים ועוברים דרך R5. אבל היה נתון בסעיף הראשון שהזרם הזה והזרם הזה שווים. נכון, אז אני כבר יודע להגיד שדרך R5 עובר פעמיים מה שעובר ב-IRR. ולכן אני יודע ש-R5 צריך להיות שווה ל-0 פחות VBE on, זה 0 פחות זה, פחות מינוס VCC, ונחלק את זה בזרם שאמור לעבוד אותו, וזה פעמיים כול I R. ונקבל מספר, מקבלים 11.7 K. בסדר? מה לגבי R1? אז בואו נסתכל מה קורה עם R1. אז זה כמובן ב-DC זה נתק. רגע, יש לי טעות. זה לא NBA. זה B. אוקיי. אז זה נתק. עכשיו שימו לב שברגע שזה PNP, אז מה אנחנו יודעים על זרם בסיס של PNP? הוא יצא החוצה. זה בכיוון הזה. זה הזרם, והוא זורם ככה על R1. ובמקרה הזה אני פשוט לא יכול להזניח את זרם הבסיס של Q1, כי אז לא יהיה לי משוואה ל-R1. אז פה אנחנו נתייחס אליו. נשים לב שבהזנחת זרם הבסיס של Q3, אני יודע כמה זרם עובר דרך Q1, כי זה שוב פעמיים הזרם של Q2, או פעמיים הזרם של R4, כי הם היו פה והם פצלו לשניים. אז אני יודע מה הזרם פה, אוקיי? אני יודע, כתוצאה מזה גם מה המתח פה, נכון? אני יודע כמה זרם עובר דרך R2, כי זה בדיוק אותו זרם עד כדי, זאת אומרת עד כדי אלפא, אנחנו נעשה משוואה מלאגר. אז אני אעשה KVL פשוט מינוס VCC, ועוד IB כפול R1, ועוד VBE on, ועוד IE כפול R2 שווה VCC. אז אני יכול לרשום ש... אני יודע שמינוס VCC ועוד IB1 כפול R1 ועוד VBE on ועוד, עכשיו אני פה, זה IE, אז זה בטא ועוד 1 IB1 כפול R2 שווה VCC. נכון, זה ה-KVL הזה. עכשיו, את זה אנחנו יודעים. ולכן אנחנו גם יודעים את IB, נכון? אנחנו יודעים שזה שווה פעמיים כפול IRR, שווה ל-2 מיליאמפר. ולכן... אתה יכול להראות שוב את ה-KVL? המצלמה לא הספיקה לעקוב. אין בעיה, מפה. מינוס VCC ועוד IB אחד R1, כי זה זרם בסיס הזה, ועוד VBE on, ועוד בטא ועוד 1, כי זה IE, זה PNP, בטא ועוד 1, IB כפול R2, שווה VCC. תודה רבה. כן? זה מה שמשבתי, אבל אני מזכיר שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים את IE. זה הזרם הזה ועוד הזרם הזה, והם שווים, אנחנו יודעים מה הזרם הזה, זה פעמיים מיליאמפר, 2 מיליאמפר. אז גם IB אנחנו יודעים אותו, זה שווה ל... זה יהיה פשוט לחלק ל-100, נכון? אז זה יהיה 20 מיקרו-אמפר. אז בקיצור אנחנו נשארים פה אך ורק עם R1 כנעלם, ואפשר לחלץ אותו. ומקבלים ש-R1 שווה 4.14
מגה. זה היה סעיף א', אז נגמר לנו הזמן, אז אם יש לכם דקה אני רק אסביר מה קורה בשאר הסעיפים. אוקיי, אז בסעיף 2 שואלים מה סוג המשוב, הגבר בחוג פתוח, הגבר בחוג סגור, התנגדות כניסה. אז זו שאלה שעשינו אותה בדרגול קודם. חוץ מ... או חיברנו פה את דרגת האספק, אבל חוץ מזה, זה מה שעשינו בפעם שעברה. מה שנתון, למה זה אפס עבודה? כי נתון שהגבר בחוג הפתוח של הדבר הזה הוא אינסוף. ולכן אתם יכולים לעבוד קשה ולחשב, לראות שזה מתח, מתח, עשינו את זה בתרגול שעבר עם הפוטנציומטר, זה מתח. מתח, אבל ברגע שזה ההגבר A טאג שואף לאינסוף, אז AF שווה ל-1 חלקי B. אז זה אנחנו מצאנו את זה, זה יוצא איזה 1 חלק ל-2 ועוד גמא או משהו, מצאנו את זה. R-in, ברגע שמכפילים את זה ב-1 ועוד לופקין, ולופקין הוא אינסוף, אז זה גם יוצא אינסוף וכן הלאה וכן הלאה. לא כל כך מעניין הסעיף הזה, זה די חוזר על זה. ב-3, אז נתון לגבי Q3, נתון לו תטא JC ותטא CA, זאת אומרת, זו שאלה על פיזור חום, ונתון, נתונה אמפליטודת הכניסה, ושואלים לאיזה טמפרטורה תתחמם קופסת הטרנזיסטור ומה הנצילות. אז נתון אמפליטודת הכניסה, אנחנו יודעים את אמפליטודת המוצא לפי הגבר החוג הסגור, זה לא בעיה, ונתון הפרמטרים שלה של Q3. ואומרים לכם להתייחס לזה כאילו זה דרגת AB. אוקיי, אז אנחנו יודעים שזה עוד לחצי מחזור, וזה עוד לחצי מחזור. זה מה שקורה במעגל, כל השאר זה לעקוב אחרי החשבון, אז אני ממליץ לכם לקרוא את זה. ובתרגיל 4 יש עוד שאלה נחמדה על, על H-Bridge, גם איזה מעגל כזה חצי מפורסם. וזהו, שיהיה לכם הרבה בהצלחה. Yeah.